שטחין. אנחנו יוצאים לדרך, אני מבקש להפסיק כל הדיבורים. אני ממתין שכולם ישבו. ערב טוב לכולם וברוכים הבאים לשמחה הגדולה שלנו, שמחה שקורית אחת לשנה לאחר קורס מזורז ומפרך של 6 שנים. אני מתכבד בזאת להזמין את מחזור ח' להיכנס ולתפוס את מקומו. מחזור ח', בבקשה, נקבל אותם מחיאות כפיים. בבקשה, לתפוס מקום בצד, לכאן. יבד שלוש, לתפוס מקום. יבד ארבע, לבוא ולתפוס מקום. יוצאת חמש, כיתה אחרונה. יוצאת חמש, בבקשה, מצד ימין, בבקשה. אנחנו מבקשים, חבריה, לשבת, מורים. אנחנו מבקשים לכולם לשבת, להתכבד. לא, זה לא ילך ככה. שני תלמידים שגדלו וצמחו בבית הזה במשך 6 שנים תמימות, ואנחנו גאים בהם שהם ינהלו את הטקס שלהם. אני מזמין את טלי ואת אורי, בבקשה. ערב טוב, אורחים נכבדים, מורים, הורים ובוגרי המחזור.
עומדים אנו נרגשים בסיומה של תקופה, כששמחה ועצב משולבים בערבוביה. שמחה של סיום ועצב של פרידה. סיום פרק נכבד בחיינו, י"ב שנות לימוד. נפתח אירוע זה בטקס העברת דגל בית הספר מתלמידי י"ב לתלמידי י"א למשמרת בת שנה ומסירת דגל ישראל לבוגרים. אנו מזמינים את נציגי כיתות י"ב ונציגי כיתות י"א לתפוס את מקומם. חוליות בגלנים, תפוס מקום. קדימה, צעד. חוליות, עמוד. דגל בית הספר עובר למשמרת בת שנה מידי בוגרי י"ב מחזור ח' לידי תלמידי י"א ודגל המדינה נמסר לבוגרי י"ב. חוליות קדימה צעד. עד סוף הערב, פיק הברכיים, אולי החלוף. אולי. אם אנחנו, הבטלנים, לא הכנו קטעים, עשו זאת במקומנו שניים מן המורים. ישראל, אחראי למילים, ציפי יואל על איורים, דפנה וישראל מבצעים. דפנה וישראל מתבקשים לבמה לביצוע פואמה לתלמיד, בבקשה. לישראל. ונעבור לסדרת הברכות. ראשון המברכים, מנהל בית הספר, מר אלי רחמים, מוזמן לבמה. אורחים נכבדים, הורים, מורים ואחרונים, תלמידים יקרים. מחזור זה שונה מהמחזורים שקדמו לו בגלל שהיה מחזור מיוחד במינו. לא מדובר על מחזור המצטיין בתחום הלימודים ולא מדובר בייחודיות הישגית שניתנת למדידה, אלא מדובר בכך שהצלחנו ליצור קשר אמיתי ובלתי מזויף בין בנות ובנים מתבגרים לבין מורות ומורים מבוגרים שלקחו על עצמם את המשימה הכבדה לדאוג לעתיד בטוח ולדרך סלולה לילדים אלו. הדבר התאפשר במיוחד משום שהילדים הללו, בני המחזור, שהיום נראים כולם בוגרים ובטוחים בעצמם, ידעו גם ידעו להקרין תודה, הכרה והערכה לאותם מורים שנתנו מעל ומעבר למחויבות שלהם. אמרתי
לא פעם, וגם כתבתי את זה באלבום המחזור שלכם. המורים כאן נתנו לכם את הנשמה. ואני אומר את זה משום שהייתם ראויים לכך. תאמינו לי שאם הייתם מקרינים יחס אחר, גם המורים היו מקררים את היחס הזה. אבל על כל יחס שנתתם, המורים נתנו במנה קדושה וכפליים. אפשר לומר, בלי גוזמה, שהמחזור הזה הוא מחזור מיוחד, משום שלאורך כל הדרך, כל הבעיות התגמדו לעומת האווירה היפה, לעומת היחס היפה שהיה בין בני המחזור לבין כל אלה שבאו איתו בקשר. עברתם כאן שש שנים תמימות שקובעות את כל גורל חייכם. בשש שנים האלו בעצם עוצבתם וקבעת לכם את היעדים לעתיד. אני רוצה להאמין שנעשתה איתכם עבודה נאמנה, ואכן כל אותם ציפיות שלנו ושל ההורים שלכם, כל אותם משאלות לב שלכם עצמכם ושל כל החברים מסביב, אכן תצליחו לממש אותם. כיום אתם נמצאים באמצע תקופת בחינות הבגרות. תקופה קשה, גם לכם וגם למורים. אני מאמין ובטוח שאתם תצליחו לצאת חזקים, בטוחים, עם הישגים נעים בציונים. לאחר מכן, תקופה קצרה מאוד של חופש, ומיד אל מדי צה"ל. כולנו תפילה וברכה, שאומנם כולכם תמצאו את מקומכם ואת ייעודכם בתוך הצבא, ותגיעו רחוק רחוק בתוך צה"ל. אני מאוד מאוד מצפה מבנים ובנות שיגיעו אל כל היחידות הנבחרות ביותר שצה"ל יכול להעמיד, ושישכילו ויגיעו לקורסי מפקדים ולקורסי קצינים כיאה וכמכובד לכל בית ספר תיכון במדינת ישראל. והעיקר העיקר, שתחזרו בשלום הביתה. להורים, עברנו יחד שש שנים לא מן הקלות, יום יום, שעה שעה, חודש חודש. וכשנגמרה שנה ואנחנו נשמנו לרווחה ואתם נשמתם לרווחה, הבנו, עברנו עוד משהו במסלול הזה. היום בשעה חגיגית זו אני רוצה להודות לכם על החוויה שנתתם והענקתם לנו, בכך שנתתם את הילדים שלכם, את הדבר היקר ביותר שיכול להיות לאדם, בידינו, והאמנתם בעיניים עצומות שאנחנו נעשה כמיטב יכולתנו להביא אותם אל מקסימום ההישגים והכישורים. אני רוצה להודות לכם ולאחל לכם כל טוב והרבה נחת. ומילה אחרונה, תרשו לי לומר למורים שלכם. עבודה של מורה מעולם לא הייתה עבודה קלה, והיום היא גם לא שזורה בהילה ובזרי פרחים. אני לא ארבה פה בדברים. אני רוצה להאמין ולקוות שאתם הבוגרים תבואו, תבקרו את המורים שלכם, תיכנסו לחדרי המורים, תראו את הבית הזה כבית שני לכם. כל בעיה, כל דבר שתתקלו בו, תדרשו את העזרה שלנו, אני משוכנע ובטוח שנוכל תמיד להגיש לכם. תדעו לכם, יש לנו ציפיות שתמשיכו את הקשר הזה איתנו. ודבר אחרון, כל אלה שנתנו יד לערב הנהדר הזה, שהכינו פרט לפרט, דבר לדבר, הוסיפו והתאימו וסידרו, ועד הרגע הזה ממשיכים ועובדים, לכולם אני רוצה להודות בשם בני המחזור, בשם ההורים, בשמי אני, בשם כל אחד שיודע את העבודה הקשה הזאת, תודה מקרב הלב. עלו והצליחו. תודה
תודה רבה למנהל בית הספר. אנו מתכבדים להזמין את מר חנן דודוביץ', נציג ההורים, לשאת את דברו. בבקשה. בוגרי מחזור ח' היקרים, היום הנכם מסיימים פרק חשוב בחייכם והוא צעד נוסף בהתבגרותכם. בתקופה הקרובה אתם עובדים לפני גיוס לצה"ל, צבא שכולנו גאים בו, וזו אחת מחובות אזרחי המדינה למען קיומנו וביטחוננו. השלב שהסתיים עתה טופח במאמצים רבים הודות לצוות המורים הנפלא שצעד איתכם לאורך כל הדרך, והיום אתם בשלים, פחות או יותר, לקראת השלב הבא. כהורה של אחת מבוגרי בית הספר המסיימים היום פרק חשוב זה, אני קורא להורים לשוחח ולשתף את בנינו ובנותינו בחיי היום יום, ויש לנו נוער נהדר לידיעתכם, על מנת לעודד פתיחות, דבר המשפיע לטובה בעיצוב האישיות בעתיד. בשם מורי הבוגרים, ברצוני לברך את כל צוות ההנהלה, המורים ועובדי בית הספר. מי ייתן ויהיה לכם הכוח והרצון להמשיך ולשאת בנטל. וכמו כן, תודתנו נתונה למר אלי רחמים היקר על תושייתו, יוזמתו וחריצותו, ואני מבטיח לכם שאני עד לזה, מאמציו חרגו מעבר להתחייבויותיו. בזכותו אנו רואים אתכם יפות או יפים ברגע מרגש זה. ולסיום, אני מאחל לכולכם הבוגרים, עלו והצליחו בהמשך. תודה רבה. תודה להורים. עתה יעלה ויבוא ויברך את המחזור רכז השכבה ונציג המחנכים מר ויגלר, בבקשה. ערב טוב לכולם וברוכים הבאים. בוגרים יקרים, אחת התקופות מהיפות שבחייכם עומדת להסתיים, ורגעי הפרידה ממשמשים ובאים. הפרידה מלווה בעצב, שמחה ותקווה גם יחד. העצב מהפסקת העשייה המשותפת, השמחה מעלייתכם בדרך הנכונה, והתקווה מאמונתנו שבאשר תהיו, תתרמו לרווחת המדינה והחברה, לביצורה ושגשוגה של ישראל. יקיריי, זכרו שעתידה של ישראל בידיכם. עשו כמיטב יכולתכם לבנות חברה המושתתת על צדק חברתי, יחס לעבודה כאל ערך עליון ושמירה על מורשת דורות. במשך השנים לשייתכם כאן, למדתי להוקיר אתכם, ואני משוכנע כי רבים מכם אשר הגיעו אלינו כתלמידים מסיימים כידידים ומצטרפים כשותפים למשפחת בוגרי בית הספר. היו ברוכים בצאתכם והצליחו בדרככם. בהזדמנות חגיגית זו, הרשו לי להודות מקרב לב לצוות המחנכים והמורים שעמדו לימיני במשך כל הדרך הארוכה שעברנו ביחד. תודה מיוחדת לאותם חברים אשר השקיעו מכישוריהם, מזמנם,
וממרצם להכנת ערב זה ביניהם לדפנה גרי וישראל נוימרק עבור דברי הקישור. ללזרי רחל ווייזר ליאורה עבור קישוט העולם. ליעקב בורשטיין עבור התאורה. לאהרון פיינר וצוותו עבור הטיפול בציוד האור קולי. לנירה ענבר וצוות המזכירות אשר מטפלים במסירות בכל נושא התעודות ובחינות הבגרות. ולבסוף תודה לשני המנחים הנהדרים כאן. תבואו כולכם על הברכה.